שלמה נסמכה פרשת ציצית לפרשת קורח? סוף פרשה קודמת, פרשת המרגלים, זה פרשת ציצית. והתחלת פרשת שלנו זה קורח, ויקח קורח וניצא. אומרת הגמרא, אומרים חז"ל, למה נסמכה פרשת ציצית פרשת קורח? לפי שמה עשה קורח? בא לצחוק על משה רבנו. מה עשה? לקח 200 ראשים של ראשי סנהדראות, רבותיי, אנשים גדולי עולם. התלמידי חכמים הכי תותחים בדור. והלביש אותם בבגד שכולו תכלת. ובא למשה רבנו, ויצא עליו על מצוות ציצית. מה הוא אומר לו? תגיד לי, אתה אמרת, הוא אומר לו, אתה המצאת את זה מהראש שלך. אתם יודעים מה שזה, זה פחד? אתה אמרת שבגד לבן צריך לשים לו חוטים לבנים וגם פתיל תכלת. תגיד לי, משה רבנו, יש לי שאלה אליך. אם כל הבגד בצבע תכלת, גם צריך ציצית פתיל תכלת? אמר לו, משה רבנו, ודאי, מה זה קשור לצבע הבגד? שמעתם? כל הבגד תכלת. מה צריך ציצית? טוב, אתה יודע מה, עזוב. בואו נלך על עוד שאלה. בית כולו מלא ספרי תורה. אתם יודעים מה זה בית? רק הבית מלא ספרי תורה. בספר תורה רבותי יש את כל הפרשיות, מבראשית ועד לעיני כל ישראל, ובתוכו יש הכל, יש פרשת שמע, והיום שמע, ויאמר, הכל בפנים, יש, צריך לציין כל הפרשיות. אמר לו, בית כזה צריך לשים מזוזה בפתח או לא? אמר לו, משה רבנו ודאי. כל הבית מלא ספרי תורה, יש לך בתוך ספר, כל ספר תורה, את כל התורה וכולל פרשת המזוזה. מה בסך הכל יש במזוזה? שמע, ויאמר, שמע, ויאמר, מה יש שם? אין שם כלום. מה יש שם? זהו. על זה אתה אומר לי שאני צריך עכשיו לשים מזוזה לבית כזה? מה הוא מתכוון להגיד? במילים אחרות. כל ישראל זה כמו הכל ספרי תורה. למה יש מזוזה? להזכיר לך, כמו שאומר הרמב״ם, כל פעם שנכנס ויוצא, תזכר שיש אלוקים. אומר, קורח, לא צריך תזכורת, הכל פה ספרי תורה. קורח אומר, לא צריך אותך, משה רבנו, שאתה המזוזה, תזכיר לנו, כי כל הידה כולם קדושים, כולם פה ספרי תורה. קורח אומר למשה רבנו, לא צריך פה פתיל תכלת, מכיוון שכולם תכלת. פה כולם רואים את השם. מדוע תתנשאו? והכי מצחיק, רבותיי, עכשיו תראו את האירוניה שבדבר, הכי מצחיק. למה קורח בא? בגלל נשיאות. הוא כועס למה לא שמו אותו נשיא. ועל מה הוא מתרגז? למה אתה נשיא? במילים אחרות, למה אני לא? ואתה אומר שלא צריך. זה אידיאולוגיה כדי לקנות את הקהל, לתת לכולם, תראו, אני פה. רבותיי, אתם לא מבינים איזה טכנולוגיה יש לאנשים איך לשלוט לנו במוח.